תמי, אני מתה עלייך ועל הסרטונים שלך, אני חייבת להגיד לך. אני מאוד שמחה, תודה, מה שמך? פזי. פזי, וואו, איזה הופעה. תודה רבה. תראי לי את ה... אפשר לגוע? כן, תודה שאת שואלת, אני ממש אוהבת ששואלים לפני שנוגעים לי בגוף הפרטי. נכון, יש לך בעיה עם זה? כן, תמיד אנשים חושבים שאפשר לגעת בגלל שאני מתלבשת מיוחד. לא נוגעים באנשים. אבל אני ראיתי פה משהו נורא יפה, את קיטי. הלו כן, קיטי. אני מתה. אפשר לגעת? בטח. איזה חמודה היא. וואו, את נראית מדהים, בואי תודה ספרי רבה. לי. איך את עושה את זה? אני פשוט אוהבת צבעים וזה משמח אותי, אז כל בוקר אני אוהבת לשים את מה שגורם לי להרגיש הכי וואו. ולמה את אוהבת את הנימוס? כי נימוס מלמד אותנו לחיות בחברה עם אנשים אחרים ולהסתדר איתם. איזה טיק טוק הכי אהבת אצלי? תראו את הציפורניים כמה הן יפות. מדהים. אני נורא התחברתי למסר פה בתל אביב ששכנים לא מדברים עם שכנים אחרים לפעמים, אז זה הסרטון האהוב עליי. כל הכבוד לך. תודה רבה, תמי. אפשר, אנחנו מרגישות כעת נהדר, אני יכולה חיבוק? בטח, איזה כיף. באמת, איזה כיף שנפגשנו. תודה רבה. אתם יודעים שאנחנו צריכים כל אחד להיות בדיוק איך שטוב לו, איך שנוח לו. את אוהבת את ההופעה. אני מתה על זה. איזה צבע את הכי אוהבת? ורוד. ורוד. האמת? גם אני. יואו, זה כיף. איזה כיף. נכון. אבל נהיה בקשר, אני רוצה את הטלפון. וואו, אני גם רוצה כאלה ציפורניים. גם שלך ממש יפה. כן, אבל וזה לא מפריע לך? זה כיף לי, אני רגילה לזה. איך את אוכלת? איך סכין ומזלג? יש לי שיטות להכל. איך מתפקדים עם זה? מתפקדים נהדר. אני צריכה שיעורים פרטיים. אני אעשה.